נעים מאוד, אני האתת שלכם באתר. קל לזהות את האתת בשטח. הוא לובש וסט אדום וקסדה אדומה על הראש. ישנם מספר אמצעי הרמה בהם מותר להשתמש. מענב כבל פלדה, רצועות הרמה שונות, מענב שרשרת חד ענפי או דו ענפי. אסור השימוש בברזל 6 מילימטר או בבעלות לביצוע הרמה. קיימות 12 שיטות קשירה שונות. ישנם חיבורים לנקודה בודדת, כמו חיבור חניקה עם עטיפה כפולה, חיבור חניקה כפול, חיבור חניקה פשוט, הרמה אנכית או ישרה. ישנם חיבורים לשתי נקודות. בחיבור כזה ניתן לאפשר זווית של מקסימום 120 מעלות בין הכבלים. אלה חיבורים כמו שני מענבים של ענף יחיד שבהם משתמשים בחיבור סל או עריסה, שני מענבים של ענף יחיד שבהם משתמשים בחיבור חניקה, שני מענבים עם ענף בודד וחיבור ישיר, חיבור סל או עריסה, שני מענבים של ענף יחיד בחיבור חניקה עם עטיפה כפולה, או שני מענבים של ענף יחיד בחיבור סל או עריסה עם עטיפה כפולה. חשוב להקפיד על מקסימום 120 מעלות בין הכבלים המנוגדים במקרה של מענב 4 ענפים, ומקסימום 45 מעלות זווית חיצונית במקרה של מענב ל3 ענפים. זה המנופאי שלנו באתר. בואו תראו איך אנחנו עובדים יחד. כדי לסמן למנופאי שאפשר לבצע הרמה, נרים את היד אנכית, נצביע למעלה ונסובב את האמה. כדי לסמן למנופאי להוריד את המטען, נצביע למטה ונסובב את האמה. עצור! כדי לבצע עצירת חירום, יש להרים את הזרועות למעלה ללא תנועה ולפרוס את כפות הידיים. חשוב לוודא כי נקודת הנחיתה נקייה ממכשולים ואנשים. כדי להזיז את עגלת ההרמה, אני מניח את יד שמאל על הקסדה ומסמן עם גב יד ימין שהמנופאי יתקרב אליי ועם כף היד שיתרחק ממני. כל העת נוודא כי קיים קו ראייה רציף ונקי, ומאוד חשוב לתת תשומת לב לרוחות בזמן הנפות. הלו, מה עם הפסקת צהריים? רגע, כבר מסיימים. כדי לבצע עצירה רגילה, אני מרים את זרוע הימין ופותח את היד ללא תנועה. קו ראייה ישיר, סימני איתות ומכשירי קשר תקינים מאפשרים לאתת ולמנופאי לתקשר ולשמור יחד על עבודה רצופה, זהירה ובטוחה באתר. המנופאי מקבל הוראות תנועה אך ורק מהאתת המוסמך בשטח. זכרו, הביטחון באתר בנייה מציל חיים. שמרו על כללי הבטיחות והתריעו על כל בעיה לאחראי הבטיחות. יחד נעבוד בטוח. עבודה נעימה.